אני לירון, והיום אנחנו נקרא את ספר בנות חברות לגמרי כרגיל. ומי שאמר למה לא חזרתי כל כך הרבה זמן, למה לא המשכתי עם הטיפים, זה פשוט בגלל שהרבה זמן סיפור ארוך בקיצור. אז היום כמובן אנחנו נעשה איך מכינים קופסת חברות, שזה נמצא בעמוד 47, ואנחנו, הנה, בדיוק. איך מכינים קופסת חברות? העניק במתנה את הקופסה המיוחדת הזו לחברה שלך, כדי שתזכור שאת תמיד תהיי לצידה. בואו בבקשה תראו את המתנה. הנה, פשוט קשה לי עם המצלמה. טוב, עכשיו אני אומרת לכם את האביזרים שצריכים כדי להכין קופסת חברות. קופסת גפרורים ריקה, מספריים, עיפרון, תצלום שלך ושלה ביחד. כן, זה מאוד חשוב. אם אף פעם לא יצטען עם חברה שלך, אז כדאי שתתחילי. דבק סטיק, נייר עטיפת מתנות צבעוני, נייר נאה קטן לכתיבה, קונפטי וסרט. אוקיי, בואו נראה. החליקי החוצה את קופסת הגפרורים הפנימית והניחי אותה על גבי הצלום. ציירי סביבה בעיפרון, אחר כך גזרי את התצלום והדביקי אותו בתחתית הקופסה הפנימית. אוקיי, עוד מעט אני הולכת את הציור. הניחי את נייר עטיפת המתנות שצידו הצבעוני כלפי מטה. על גביו הניחי לאורך קופסת הגפרורים החיצונית. הניחי אותה בפינה השמאלית, התחתונה של גיליון הנייר, וציירי סביבה בעיפרון. עכשיו החליקי כלפי מעלה את קופסת הגפרורים, עד שהדופן התחתונה שלה תתיישב על הקו העליון של המלבן שציירת. ציירי סביבה עוד. שנייה, אני עוד אמשיך, אני רוצה להראות לכם. בבקשה. בואו נראה מהמלבן. ציירי סביבה עוד מלבן. חזרי על כך פעם שלישית עד שיווצר לך מלבן ארוך, אחד שמורכב משלושה מלבנים בצורת קופסת הגפרורים. גזרי את המלבן הארוך וניחי שכבת דבק דקה על גבי צידו הלא צבעוני. הניחי את קופסת הגפרורים החיצונית בקצה התחתון של המלבן המוארך, והדפי אותה יפה בנייר העטיפה המרוח בדבק. הניחי את הקופסה בצד לייבוש. בינתיים העתיקי את השיר הזה בכתב ידייך, היפה ביותר, לנייר הכתיבה הנאה. את יכולה גם לכתוב שיר משלך כרצונך. שיר החברות, זה דוגמה, אתם יכולים גם להשתמש בה. כאן בתוך תיבת החברות מונח לו אות נאמנות. הוא נועד רק לאוזנייך, זה נחשף רק לעינייך. קחי השיר, קחי התיבה, יש כאן מסר אהבה, וסימן לעולמי עד, חברות, אני ואת. ואם תרגישי בעצבות, קשי אז אל תיבת החברות, זכרי שיהיה לך חברה גם בטוב וגם ברע. מלאי את שער הקופסה בקונפטי, שישפך החוצה ברגע שחברתך תציץ פנימה. זה נורא נחמד, נפלא ונחמד. החליקי את הקופסה הפנימית לתוך הקופסה החיצונית, ובעזרת הסרט קשרי את הקופסה שלך פי שהיית קושרת חבילה. אל תשכחי לחתום את הקשירה בקשר פרפר מתוק. שירות לחברות, זה טיפ. למה שלא תתני את קופסת החברות לחברה שצריכה עידוד?
או שתתני אותה לחברה שהיית רוצה להתנצל בפניה אחרי מריבה. אבל אל תשכחי, אם את עצמך מקבלת קופסה כזאת, עלייך למצוא אותה כאות חברות לנצח. אוקיי, אז אני מקווה שהבנתם את המסר שלי, ותודה רבה, ניפגש בפעם הבאה.